הפגישה היום הייתה שוב עם נציגי עוצמה יהודית שדורשים סמכויות מורחבות לאיתמר בן גביר שעתיד לכהן כשר לביטחון הפנים, ובעוד אנשיו בחדר המסע ומתן השתתף הוא עצמו בטקס חגיגי של איחוד הצלה לצד המפכ"ל. חברים, פעם הבאה זה פעין? אבל הבעיה האמיתית במגעים נותרה הפיצוי שידרוש בצלאל סמוטריץ' אם לא יזכה בתיק האוצר. היום קיים ישיבת תאום עם גולדקנופ כדי ליישר קו. את הביטחון נתניהו לא כל כך רוצה לתת לסמוטריץ', בעיקר מפני שזה מאוד לא ישמח את בכירי הליכוד שמחכים לתיקים הבכירים. לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי, כל כך מהר. בינתיים אולי עדיף לדאוג לצורכי ההוואי והגיבוש. גם אשת ראש הממשלה המיועד נרתמה למשימה והזמינה את נשותיהם של כל ראשי מפלגות הקואליציה לחגיגת ניצחון משותפת. ואחרי החגיגות הפרטיות, מחר יתקיים טקס השבעת הכנסת הרשמי. אתם תצטרכו לקום כל אחד לתורכם ולהצהיר מתחייב אני או מתחייבת אני. לקראת מחר התייצבו היום 23 חברי הכנסת החדשים ליום הכנה. אתה יודע איפה אתה יושב? איפה הלשכה? לא יודע, אני מחכה שתגידי לי. כן, כל אחד ככה זרק איזה עצה כזאת. מה, איזה עצות, איזה עצות? לקחת בחשבון שכל מה שאתה אומר פה מוקלט. חברי הליכוד החדשים הגיעו בדבוקה, האחרים בקואליציה המסתמנת כבר מכוונים ליעדים במגעים להרכבת ממשלה. יש תפקיד שאתה רוצה? לא ביקשתי לעצמי, אם יחשבו שאני ראוי. אני אקח. אבל גם באופוזיציה העתידית יש כאלה שחונכים תפקיד חדש. הגעתי לפה הרבה מאוד פעמים ב-20 שנים האחרונות, אבל הגעתי בדרך כלל מזוויות אחרות ולא מהכניסה הזאת. באופוזיציה? עד הסוף? אני מקווה מאוד שזה יעבור לקואליציה באיזשהו שלב. הדבר הראשון, אני איתכם. באתי להעניק להם מהניסיון שלי אחרי 10 שנים במגוון תפקידים בבית הזה. אני זוכר את היום הראשון שאני צעדתי במסדרונות האלה, לא היה פשוט. אז הסברים ועצות כלליות לא חסרו לח"כים המיועדים. כל אחד יגיד את שמו, ואם ירצה עוד משפט וחצי על מה עשה. יצחק וסרלאוף, גדלתי בעיר העתיקה בירושלים, בן 30. בהצלחה, נראה לי אתה צעיר ביותר. הכי צעיר אתה, כן. וואו, יש סוברים שגם הכי יפה. מחר יושבעו רשמית להיות חברים בכנסת ישראל, וההמשך כבר תלוי בהם.